וזה הפגישה עצמה. בלשון הבעגה המקצועית קוראים לזה הפרזנטציה. אתה בא ואתה צריך לעשות פרזנטציה, ואנשים מדמיינים על פרזנטציה בפאורפוינט, גם זה אופציה, או אנשים מגיעים עם ספר, זה היה בשנים האחרונות, היום כבר פחות, והרעיון בפרזנטציה זה לבוא ולהגיד, למה אני? בחרו אותי. נכון, יש את הצד המקצועי, זה מה אני חושב, אבל יש גם למה אני, למה המשרד שלי, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו לא ניכנס לפרזנטציה עצמה, כי זה נושא גדול, ואיתו אנחנו נפתח את הפודקאסט הבא. אנחנו כן נדבר על זה מלמעלה. המטרה הראשית שלנו, אחרי שעשינו את השיחות, אחרי שתיאמנו פגישות, אחרי שהגענו מנטלית נכונים, באנו עם המידע, עם ה-CMA, כל הדברים האלה, זה לעשות פרזנטציה מנצחת, להשתדל. כמובן, אני אפילו, it goes without saying, כשאתה בא לעשות פרזנטציה, אתה צריך להיות לבד, לא במקביל לאנשים. אני אפילו לא מדבר על בורדל מתווכים, אני מדבר על נטו. הוא סגר לך ביומן חצי שעה, עדיף שיותר, עדיף שהם יהיו זמינים לזהות שהם לא על הדרך, שיש להם את הזמן לשבת איתך, בשאיפה, אם זה זוג, אז ששניהם נמצאים, לא תמיד זוכים בכל הקופה, אבל זה המטרה. אבל מבחינתך, מהי מטרת העל של הפרזנטציה? בעיניך. אני חושב שאנחנו נהיה חלוקים בזה, דרך אגב. טוב, המטרה של הפרזנטציה זה, קודם כל יש כמה מטרות. אוקיי? בסופו של דבר, המטרת העל זה לגייס את הנכס. נכון, בבלעדיות. בבלעדיות, זאת המטרת העל. עכשיו, שאלה איך אתה מגיע לשם. אז צריך לחלק את זה לכמה, בעצם, כמה מטרות. אז המטרה האחת זה פשוט להראות מקצועיות. שאתה בן אדם מקצועי, שאתה מומחה אזורי, שאתה בן אדם שאפשר לסמוך עליו. זאת אומרת, אתה, מה שנקרא, מוכר את עצמך. אתה מוכר את עצמך, אתה מוכר את המשרד שלך, זה מטרה אחת. עכשיו, מטרה שנייה זה בעצם מתקשר גם למטרה ראשונה, זה ליצור אצל בן אדם אמון, אוקיי? שהוא יאמין בך, שהוא יבין שניתן לסמוך עליך, קודם כל כבן אדם, ודבר שני כאיש מקצוע. עכשיו, בנוסף, לפי דעתי אפילו יותר חשוב מכל זה, זה השלב הראשון בכל פרזנטציה, וזה השלב המקרב. אוקיי, אני רגע עוצר אותך, כי אני רוצה שנדבר על 4 שלבים של הפרזנטציה לסגירת הפודקאסט הזה. מה שהתכוונתי כשאמרתי שאנחנו נחלוק, זה לא שאנחנו חולקים. ברור שכל פרזנטציה מטרתה לגייס. עכשיו יש את האלה עם הגישה של לגייס בכל מחיר, הכוונה היא לא רק בכל מחיר של נכס, שזה בעיה בפני עצמה, אלא בכל מחיר עם סכים בין השיניים, לא לוותר לו, לתקוע את השיניים, לא לעזוב עד שהוא חותם לחץ פיזי מתון עד לא מתון, כולל כללות ואיומים, כמו שאמרנו. ואצלי תמיד הייתה הגישה, עכשיו אני לא אומר שהיא נכונה יותר או נכונה פחות, אני מזכיר לכם את 6 שלבים, גם אם אתה בא בשלב שהוא בנחיתה הרכה, המטרה שלי היא קודם כל להשאיר חותם. שאחר כך הוא לא ישכח אותי, שהוא ישמור אותי, מה-20 מתווכים שיבואו לבקר, אותי הוא ישמור, וגם הוא יזכור את הערך שהבאתי לו, מכלל סיבות שאנחנו נפרט בתוך תהליך המחירה והפרזנטציה, סליחה. כי הסיכוי, עד שאתה לא אוטוריטה ולא קוראים לך, הסיכוי לסגור באותה פגישה, אלא אם כן אתה מאוד אגרסיבי, וזה לא התפיסה שלי, אתה עושה תהליך פה לא פשוט, ואתה רוצה שהם יעשו אותו בנוחות ולא באגרסיביות. כשאתה מגייס מישהו באגרסיביות, 24 שעות אחרי זה הוא יכול גם להתחרט ולהיכנס לחרדה ולא יהיה פה תהליך, והרסת את התהליך. זה לבוא אליו ולגרום לו תחושה כזאת של אמון, שכשהוא יהיה מוכן, גם אם אתה לא תהיה היחיד, אתה תהיה מן הבודדים שהוא יחזיר אותך, ושם אתה כבר אגרסיבי, אתה צריך שהוא יבחר בך אם יש עוד 2 מתחרים. אבל להשאיר חותם זה חותם אישי, חותם רגשי וחותם מקצועי. להוכיח לו למה אתה אוטוריטה בתחום, למה אתה מכיר את התחום. זה לא ה-CMA על הדף, זה ה-CMA שיוצא לך מהפה. זה לא השיחה הטכנית שהיא חשובה, אלא המקרב האמון שיצרת אצלו, שהוא יודע שהוא יכול להשאיר בידיים שלך את המוצר הכי יקר לו, לרוב זה המוצר הכי יקר לו בחיים, שהוא גם מחובר אליו רגשית. ועכשיו, לסגירה, יש גם 4 שלבים, לא נתעכב עליהם, נדבר עליהם ממש מילה על כל דבר, אתה אומר, השלב הראשון ואולי הכי חשוב בפרזנטציה, זה המקרב, תן כמה מילים עליו. פרזנטציה מחולקת בגדול ל4, מקרב, מברר, הלב של הפרזנטציה וחתירה לעסקה. מכוון. אתה דיברת, מכוון זה בתוך המברר לדעתי. זה אחרי זה. אחרי מה? אחרי המברר? אחרי המברר. הוספת כן. אלמנט 5, אז בוא תלמד אותי, כי אני מכיר את 4 האלה בתפיסה שלי. במקרב, מה המטרה? תסביר.
המטרה ליצור כימיה עם בן אדם. זאת המטרה. המטרה זה שהוא יהפוך מהמצב הזה בדיוק. למצב הזה. בדיוק. איך מייצרים מקרב מבחינתך? אתה צריך למצוא תחומי עניין משותפים עם בן אדם. בעיקר לא לדבר על נדל"ן. לא לדבר על נדל"ן, לדבר על משהו מעבר לנדל"ן. דבר אחד אני אגיד בהקשר לעניין הזה, שבזמנו אני הייתי מוכר יחידות נופש. אז שם היו מגיעים זוגות, ולפני הפרזנטציה היית צריך לשבת איתם, ולדבר קרוב לשעה על הכל, חוץ מעל היחידות נופש. שעה. אוקיי? פשוט היית שם שעון, היו אומרים לך, זהו, יש לך עכשיו משעה 7 בערב עד 8, אתה מדבר רק על זה. אז שעה היית צריך לדבר על הכל חוץ כי מה הם הבינו? כי הם הבינו בעצם שעד שאתה לא מרגיש, עד שהבן אדם לא מרגיש איתך בנוח, הוא לא ייפתח אליך, אוקיי? הוא לא יעבור מהמצב הזה לזה, הוא לא ייפתח. ולכן אתה צריך להפוך לא יודע אם חבר שלו, אבל לאותו בן אדם, לאותו מכר, שיהיה לו פשוט נוח איתו, נוח לדבר איתו, וכי בסופו של דבר אתה מוכר את עצמך. אוקיי, אז אני עוצר אותך פה במקרב, כי אנחנו נרחיב על זה בפרק הבא. מה השלב הבא בעיניך? אני אמרתי מברר, אתה אומר שיש שלב נוסף, ותחבר אותם ביחד. זה אחרי מברר, זה המכוון. תסביר קצת על מברר ומכוון. מברר אתה צריך להבין בעצם ברמה המקצועית, מי יושב מולך, עד כמה יש לו אותו בן אדם מוטיבציה למכור, עד כמה יש לו כורח מציאות. מה הסיבות? הסיבות, מה כן. מה חשוב לו, מה לא חשוב לו. בדיוק. עכשיו, אתה צריך לשאול אותו הרבה שאלות. הרבה שאלות, כדי להבין בעצם את כל מה שמניע אותו. זה השלב המברר. ככל שיש לך יותר מידע, ככל שאתה שואל שאלות יותר פתוחות, יש לך יותר כלים לאחר מכן להתמודד בשלבים הבאים, גם עם התנגדויות וגם בלב הפרזנטציה. אל תשכח, ידע זה כוח, בגלל זה חשוב לשאול שאלות. בוודאי, זה השלב המכוון. ברגע שאתה הבנת כבר מה מניע אותו, מה הוא רוצה, מה הכאבים שלו, אתה מכוון אותו. אתה מכוון אותו בעצם על ידי פרזנטציה. אז מכוון זה לב הפרזנטציה בעצם. מכוון זה לב הפרזנטציה, כן, יחד עם שבירת התנגדויות מראש, הכוונה, מראש. לדבר בצורה כזאת שההתנגדויות לא יגיעו אפילו. כן, יש לי טכניקה מאוד מאוד ספציפית שהייתי מלמד לא מעט סוכנים. סביר להניח שזה לא יופיע בפודקאסט, אולי רק בראשי פרקים, איך בעצם בתוך לב הפרזנטציה, אחרי שעשית, אתה מקרב, אתה מברר, עדיף לא לדבר כרגע עדיין על מחירים, אבל אם כבר דיברנו על מחירים, נתת לו טווח מחירים, והרגעת אותו גם אם הוא לא מבסוט ממה שאמרת לו, אתה נכנס כן ללב הפרזנטציה, ולי היה תמיד טכניקה, שאם יצרת מקרב טוב הם פתוחים אליו, של 10 דקות, רבע שעות, תהליך שאתה בעצם בתוך לב הפרזנטציה שמסביר לו את החשיבות, למה בלעדיות, למה ככה, למה אחרת, למה משרד שלי, אתה בעצם גם משתדל לסגור לו את כל ההתנגדויות מראש, כדי שתעבור את שלב איך קראת לזה? מכוון. המכוון, לב הפרזנטציה, אוקיי, אז איפה חותמים? נכון, שהרבה פעמים יעלו עוד התנגדויות, או התנגדויות שלא פתרת עד הסוף בתהליך, אבל אם עשית אותו נכון, שרפת 90% מהתנגדויות, וגם את ה10 שנשארו, כבר נתת לו את הפתרון, אתה רק צריך להזכיר לו עוד איזה פעמיים, עד שהוא ככה מתרכך ונרגע. יש לך עוד ככה לקראת ממש סגירת הפודקאסט הזה עוד כמה מילים? בגלל זה היינו מלמדים את הסוכנים שלנו כל הזמן, לדאוג לציר בשלות הלקוח. ציר בשלות הלקוח. תסביר, אני כבר הספקתי לשכוח. ציר בשלות הלקוח זה לקוח ברגע שאתה מגיע אליו, אתה עושה פרזנטציה, אתה צריך להבין אם הוא מוכן בעצם לזרום איתך, מוכן שתגייס אותו, מוכן לתהליך או לא. ואז אתה כל הזמן... לשאול אותו שאלות, לראות אם אתה יכול לכוון אותו לסגירה כבר? בדיוק. עכשיו, אתה צריך כל הזמן להוביל אותו בציר הבשלות, להביא אותו ממצב שהוא נמצא, שהוא לא רוצה את התהליך, הוא לא רוצה את המוצר, עד שבעצם הוא מבין שהמוצר הזה חשוב והוא צריך אותו, ועד לסגירה, אוקיי? אתה צריך להוביל אותו. ואיך אתה בודק בעצם איפה הוא נמצא בציר הבשלות? שאלות ש"ג, אנחנו קוראים להם. תן לי איזה שאלה אחת של ש"ג. לדוגמה, ברגע שהסברת לו את הכל, למה חשוב בלעדיות, ומה המשרד שלך, והוא מקשיב, ועל פניו הוא עושה לך כן, כן. ואז אתה שואל אותו, דוגמה פשוטה. עכשיו תראה, כמו שהסברתי לך, חשוב מאוד לצלם את הדירה מבחינה מקצועית, להביא צלם מקצועי. עכשיו, והצלם שלנו יכול להגיע, הוא פנוי ביום שלישי או חמישי. מתי יהיה לך יותר נוח?
אתה כבר בתוך, אתה כבר גייסת אותו בשאלה הזאת. אתה מנסה לבדוק אם הוא כבר בעצם הבין את הכל, ומוכן לסגור איתך. האמת שלא השתמשתי זה כמעט, אבל זה מאוד חכם. אם אתה מזהה שהוא כבר אומר לך, תשמע, אני אהיה פנוי בין זה, עוד לא הסכים להביע לדיון. אתה לא שואל אותו בסופו של דבר, נו מה, חותמים? כי אתה נותן לו שאלה שהתשובה עליה לא יכול להיות לא. שהתשובה היא כן, נו מה חותמים, אבל במילים אחרות. כן, במילים אחרות. ככה הוא לא חושב, הוא חושב בדיוק מתי נוח לו שהצלם יגיע. הוא לא חושב באמת אם לתת לך. הוא כבר הסכים. בן אדם כבר רוצה להשקיע בי. בדיוק. יאללה, אני מוכן לחתום, יאללה, סוגרים. סגרנו. 2% פלוס מע"מ לחצי שנה.